אנחנו כאן ממשיכים עם התוכנית שלנו. למי שעוד לא שמע, במקרה יחיא סינואר חוסל. פתאום קיבל מכת שמש ומת. אוי. מת! הוא מת! גם אתם תמותו! גם אתם תמותו! לוחמי צהל שלוחמים כבר שנה שלמה ומביאים תוצאות יפות מאוד, כמו שכתב לי חבר כעת, זה לא במקרה לחמים חיסלו את סינואר, לקח שעות רבות לאמת שזה אכן הוא, ומשהמידע אומת והוכח פורנזית שמדובר ביחיא סינואר, הידיעה מתפרסמת. נאמר כך, הוא נמצא עם ערימות של כסף וערימות של דרכונים מזויפים, עם שניים נוספים שנקווה שנדע את הזהות שלהם בקרוב. בבוקר שמעתי משהו, מחת עזה, איזה מחת אחד היה איתו. לא, קודם כל נגיד, מי עוד היו איתו? מוחמד סינואר לא היה איתו. האח של יחיא, חבל. לא היה שם. מי כן היה שם? עוד אין לנו שמות, אבל אמרו לי, לא כוכבים, לא אנשים בכירים, לא מחבלים בכירים בחמאס. אבל זה כן מעניין בכל זאת מי. אתה יכול להיות שני שומרי ראש או משהו כזה. עכשיו בעצם נשאר מוחמד סינואר, בעצם הוא נשאר בכיר חמאס ברצועה. כן, אז אולי. ועדיין זה לא יצא בצורה רשמית החיסול הזה, אבל זה הכיוון, בהחלט אומרים לנו, DNA עדיין אין אימות, אבל טביעות אצבע, זיהוי פנים, אנחנו רואים גם... שמעת מה יובל אמר? בשפה הפורנזית, הטביעות אצבע יותר חזקות מה-DNA. אין שני אנשים בעולם עם אותה טביעת אצבע. ודאי. דדי, רצית לומר משהו? אני רציתי לומר שני דברים. אחד, אנחנו צריכים להפסיק להגיד במקרה הוא חוסל. כן. זה פעילות, זה לא במקרה חטיבת בית ספר למק"י הייתה שם. יש פה פעילות מתוכננת, אומנם לא להרוג את סינואר, אבל להרוג כל מי שצריך להרוג אותו, והוא יצא ועשה טעות ויצא החוצה. כנראה רצה לברוח, זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, איך אומרים חכמנו, יגעת ומצאת תאמין. אז יגענו, מצאנו את נסראללה, מצאנו את סינואר, מצאנו את דף, מצאנו את עניה. אנחנו גם נגיע לאנשים יותר רחוקים מפה. מצאנו את ספי עדין. הדבר האחרון שאני רוצה לומר זה באמת להגיד עוד פעם, כמו אמרתי את זה בשעה הקודמת, להגיד יישר כוח לחטיבת בית ספר למקים. זו החטיבה שהרגה בשוגג את שלושת החטופים, זה חולצו. כן, זה היום, לוחמים אחרים. היום, זו אותה חטיבה. וגם אותה חטיבה היא תפי אוגדת... לא, גדוד אפילו, 450. ואותה חטיבה תפי אוגדת עזה, עם ברק חירם, שגם מתחילה... אנחנו זזים מחידלון לניצחון, אנחנו בכיוון הנכון וצריך להמשיך. בקיצור, תפי ברק חירם. לתת קרדיט לא רק לביסלח, אלא גם לחטיבה 188, שירו שם כמה פגזים. ברור. בהתקלות. ברור. וגם... אנחנו אוהבים את כולם ומפרגנים לכולם ומעריכים בדיוק את הסוג הזה של הלחימה. אני לא משתחרר מהסיפור של החייל הזה שעכשיו במוצאי החג, מוצאים אמא שלו תשאל אותו מה עשית בחג, ויגיד לה חיסלתי את סינואר. הוא בטח ילך למחת ויגיד לו לפחות רגילה מגיע לי על זה. כן, מגיע לו רגילה. כן, מיד... יכול להשתחרר בעצם, משהו לישון בצבא אחרי דבר כזה, לאיזה סיום עוד יכול להגיע? ייגמר הזמן, כן. תשמע. רגע, נקפוץ למכון לרפואה משפטית. שם נמצאת אנה פינס. שלום, אנה. כן. שלום, איילה. אפשר לראות כאן שיש ישראלים שהגיעו מחוץ למכון לרפואה משפטית. הם חושבים שסינואר יגיע לפה, מידע שמשרד הבריאות או דובר צהל לא אישרו, אבל כן נערכים פה במכון לבצע איזשהם בדיקות זיהוי ו-DNA, לא בהכרח שהגופה תגיע לפה. איתי נמצאת אדית מבת ים, מגיעה כאן לחגוג, לחלק שוקולד. כן, אלן, אני שמחה, נרגשת ומחכה פה לחלק סוכריות לעוברים ושווים. אנשים מגיבים, יש התרגשות? יש שמחה, בהחלט. זה אמנם חג דתי, הרבה אנשים לא יודעים, לא צופים בטלוויזיה, אבל לאט לאט ידעו, והשמחה תהיה של כולם, בעזרת השם. אז היא מחלקת כאן את הסוכריות, אנחנו כמובן נמתין כאן ונחכה לעדכונים, אבל נערכים כאן במשרד הבריאות להמשך בדיקות DNA, עדיין לא ברור לאן תגיע הגופה, אנחנו כמובן נעדכן, אבל החוגגים כבר הגיעו לכאן. תודה רבה, אני שומעת שהבנות מתלהבות שם. תודה רבה. כן, אביבי. כן. בוא נאמר רגע את ההקשר הכולל של מה שקורה בעזה. פילדלפי נמסר לאוגדת עזה. אוגדה 162, הוציאו אותה משם, העבירו אותה צפונה. ריכוז המאמץ הצהלי בעזה הוא לא שם, הוא בצפון, בג'יבליה.
אוגדת עזה, ש... אוגדת עזה קיבלה אחריות על ציר פילדלפי. דרך אגב, אם לא היינו מחזיקים את ציר פילדלפי, לא היה קורה עכשיו האירוע הזה. זה היה פה הוויכוח הגדול על פילדלפי. אבל אוגדת עזה נמצאת במצב הגנה. היא מגינה גם בפילדלפי. אין שם איזו התקפה גדולה. זה מחזק אצלי את ההבנה שמי שהתקרב לחיילים שלנו, מי שהלך לכיוון שלהם זה סינואר. שהתקרב לאזור הגבול, לאזור פילדלפי, זה מתחבר לדרכונים, זה מתחבר לכסף, וצריך להגיד לעזתים האלה, המניק שלכם פחדן, הוא היה בדרך החוצה, ותבינו שבעצם הוא הבין שזה נגמר, אתם גמורים. כדאי שתיכנו, כדאי שתסיימו את האירוע הזה, תחזירו לנו את החטופים, ומשם אפשר יהיה להמשיך הלאה, אולי לאיזה שיקום עתידי של הרצועה. ברור, כן, פנבירן. יש סיפור מדהים ששלח לי, אגב, זאב ז'בוטינסקי הנכד, על הסימבוליקה. באפריל 48, שלושה סיירים חיסלו בהקרא את עבד קאדר אל חוסני. שלחו לי את זה גם. במתחם הראל. כן. הדבר הזה היה כאירוע מקרי שנתקלו בו בעירייה בודדת. זה דבר שריסק למעשה את כל רוח ההתנגדות של ערביי ארץ ישראל בקרב בדרך לירושלים. הסימבוליות פה היא די ברורה. אנחנו מקווים שזה גם מה שיקרה לחמאס. אני בעיניי אין יותר סימבוליות מהתאריך. התחלנו את האירוע בסוכות ואנחנו... מביאים למהפך הכי דרמטי שלו בסוכות, מה שנקרא ונהפוך הוא. אתם מוכנים ילדים? כן. זהו הסיפור על צבי הצב. צבי הצב שכב על הגב, נהנה מהמצב. פתאום קיבל מכת שמש ומת. אוי! מת! הוא מת! גם אתם תמותו! גם אתם תמותו! מת! הוא מת! גם אתם תמותו! גם אתם תמותו! קפיץ, קפוץ, קיפץ ארנבון, מלא בתיאבון. פתאום נגס בעגבניה מלאת כבון ומת. מת! הוא מת! גם אתם תמותו! גם אתם תמותו! מת! הוא מת! גם אתם תמותו! גם אתם תמותו! סבתא בשלה דייסת טעימה לכל המשפחה, ורק ליוסי הקטן והחמוד נשאר, אז הוא מת. Oh no! מת! הוא מת! מת! הוא מת! מת! הוא מת! מת! הוא מת!